והשער נעול עם מפתח, אי אפשר להיכנס, צריך לקרוא לשומר הערבי, הוא פותח, אבל בפנים הכל בורות, את הולכת ושופעת, והגברים, חלק מהגברים שקרו למטה באדמה, ואין שמות, אין שמות. שם יותר גרוע וואטסם, וואטסם מאוד יותר גרוע. שמול כל שמות, נעלה, הרבה שנחקר פה בוואטסם. וואטסם. כן, נמשיכו לעצמות שלו, לא מצאנו כלום. אני לא שלום מוכן להמשיך. זה רק מגלל שבוע נמיין, תשמיעים. ואתה מלכיד, מגלל שמות כמו את הדבר. רגיד שבוע, אין שמות, איך? מה תקיעו, אולי יש להם שירות השם. אין, אין, אין. אולי זה אחרי, אני מתקרב אותם, כבר. אין, הכל השתנה, יש רק קבר אחד חדש של מישהו, שי שחור, כמו אצלנו, מודרני, הוא נפטר, יש שם עוד 10 יהודים גרים בבנימין על עכשיו. אז הוא נפטר לפני איזה 12 שנים, יש לו מצבה חדשה. ואין להם רע, ואין להם כלום, מה אוכלים שם? אני לא יודעת, אולי הם קונים באיזה... בשביל 10 אנשים יש... 10 אנשים יש יהודים גרים היום בבנימין. כן, גם באיזה... אולי זה מהם רק? 30. מים שם בלי לקרר, כן, אז יש שם מפעל למים עכשיו, ממלאים בקבוק מים מינרלים, יש מפעל בבלים אליי. כן, הבן שלי נסע לפני שנה ממש מוצאים בהם, הוא הקליט גם עם המצאים. כן. התחילים להשיק אותו, להרביק אותו, אתה משלנו, אתה משלנו, ועשה תמונה איתו. הערבים שם טובים. כן, כן. טובים, אבל בוואטסאפ? לא, לא. הם יריבים. וערים, וכל מפחד. זה עובד, הרבושה, כמה שונים. הם כמו מחבלים אלה. כן, הם לא ביאס.